Čamas, čamas! חם מדי, זה חם מדי בשביל הקטר. אבל הוא יכול לעלות בעלייה, נכון? מה את אומרת? שופלל! תני לי רמז. מה? סליחה, רק רציתי לעזור. סליחה, מה עשיתי? הנה ערכה, הנה הקטר. וואו. גשר. נכון, זה גשר. קטר צריך לעבור מתחת לגשר. עמי, איזה ראש גדול יש לך. דינוזאור, נכון. מה זה שיב נתקע מתחת לגשר? ייי! I did you! אני לא מזה לעזור לך, את לא נותנת לי. זהו. זהו. אוקיי. זהו. צ'ו צ'ו. יופי מימי. שוב נפל, נכון. שוב לל. מה זה שוב לל?